שלום וברוכים הבאים לפודקאסט דבר שלא ידעתם. שלום יונתן. שלום מוישי, והיום נדבר על ספיישל ברבי. אוקיי, אז אני ומוישי הלכנו לראות את הסרט עם שאר המשפחה השבוע. אני חייב לומר באופן אישי שבאתי עם ציפיות נורא נמוכות, הייתי בטוח שזה סתם עוד סרט זבל. אפילו היו צריכים לגרור אותי בכוח לראות את הסרט הזה, ונורא נהניתי מהסרט. בעיקרון כי זה סרט לא לילדים, חצי חצי כזה, מתבגרים יותר. זהו, עכשיו עוד משהו נורא מצחיק שראיתי, כי כשאנשים רואים מבחוץ את הכותרות של הסרט, הם רואים ברבי והם בטוחים שזה סרט כיפי ורוד וזה, והם רואים... בהתחלה זה דווקא די ככה. כן, אבל זה הקונספט, זה הרעיון שזה משתנה. ברבי קריפי. ואופנהיימר נראה סרט מאוד אפל ומאוד מאוד רציני. ואני ראיתי אנשים באינטרנט אחרי שהם הלכו לראות את הסרטים, הם אומרים שהם הלכו לראות את ברבי והסרט הזה מילא אותם בשאלות קיומיות ובפילוסופיות, ואחר כך הם הלכו לאופנהיימר כדי לשמוע קצת בדיחות. מה? כאילו התפקיד של הסרטים מתחלף. אוקיי. עכשיו למי שלא יודע, באינטרנט יצא קמפיין ברביניימר, שזה משהו שילמדו אותו בהמשך ההיסטוריה בשיווק של סרטים, כי בעיקרון ברבי ואופנהיימר, התחזית שלהם הייתה שיש שני סרטים שילחמו אחד בשני. קיצור, אז במקום להילחם, שני הסרטים האלה פתחו ביחד בקמפיין ברביניימר, שבעצם שני הסרטים האלה השתלבו, ואנשים כאילו הלכו לראות גם את ברבי וגם את אופנהיימר, וכאילו ישבו בין הסרטים ונהנו משניהם, שזה משהו מאוד מיוחד, כי בדרך כלל כשיש שני סרטים כאלה טיטנים כאלה גדולים, אז הם פשוט נלחמים אחד בשני. אופנהיימר זה נחשב לסרט גדול? ברור. אופנהיימר זה סרט של נולן. מה זה אומר? אחד הבמאים הכי מפורסמים של הוליווד היום. אוקיי. מה עוד יש לך ככה לדבר לתת לנו? דבר שלא ידעתם? לא. ברבי. אז על ברבי. קודם כל, כל הברביות שמופיעות בסרט הן ברביות אמיתיות, אוקיי? כל אחת ואחת מהן זה נורא נורא מצחיק. אפילו, וזה בבית של זה, נכון, יש את הבית של הברבי המוזרה? אז כל הברביות שמופיעות שם, כמו... והקנים שמופיעים שם, זה הכל ברביות וקנים שהוצאו מייצור, שהיה כל מיני בעיות איתם, כמו ברבי שהיה לה מצלמה על הגב, או ברבי בהיריון, או ברבי מתבגרת, שאני לא אציין איך מראים את זה. זה הכל בובות אמיתיות. מוישי עכשיו עושה לי פרצוף של אל תדבר על זה, אבל מדברים על הכל, פותחים הכל. אל תעשה את זה. אוקיי, מה עוד נדבר? מה הקטע שהכי נהנית ממנו בסרט? דווקא הקטע שהופכים חברה כלכלית, חברות למשל כמו בצנה בסרט שבעצם רואים שהחברה הכלכלית גדולה מאוד שיש שם בעצם הופכת את עצמה ונהיית ילדותיים יותר, זה מה שאהבתי. מה שאתה מדבר על החבורה של המנהלים האלה? כן, חבורת מנהלים. שהופכים את זה צחוק, וזה פשוט א' כל קוריאה, ב' כל, זה ממש כאילו מציאות. אני חייב לומר שזה חלק שאני ממש לא הבנתי. כל אחד בעצמו הוא בעצם סוג של ילד, לא? כן, אבל לא הבנתי מה המנהלים האלה רוצים. כי בתחילת הסרט הם היו הוראים, נכון? נכון. הם רדפו אחרי ברבי ורצו להכניס אותה לקופסה, שאגב עד עכשיו אין לי מושג מה הם רצו לעשות איתה בקופסה הזאת. הם ילדים בלי מטרה, זה ההגדרה שלהם, זה בעצם. עכשיו, אחר כך פתאום הם אומרים לא, אנחנו עושים את כל מה שאנחנו עושים, כי אנחנו רוצים שילדות קטנות יהיו שמחות. מה אמרתי הרגע? ילדים בלי מטרה. אבל אז אחר כך, ברבי רוצה שיוציאו ברבי שהיא רגילה שמתמודדת עם בעיות של החיים. אז אומרים לא, מה פתאום? ואז מישהו לוחש לו מאחורה, אבל זה בטח יכניס מלא כסף, אז הוא אומר, אוקיי, בסדר, ברור. כן, הוא תמיד בסדר. אז לא ברור לי מה המטרה שלהם, להרוויח כסף, או באמת לעזור לילדים. אגב, מה הבדיחה הכי טובה שנהנית שם? הבדיחה הכי טובה. בדיחה? כל הקטע עם הסוסים בכלל הרג אותי מצחוק, אבל...
מה, אתה לא זוכר? כן. שכן כמובן זהירות ספוילרים על הכל, סליחה שזו הודעה מאוחרת. כן, אם אתם לא הולכים לראות, אם אתם לא ראיתם את הסרט, תרוצו לראות אותו עכשיו, זה סרט מדהים. עכשיו, אני אומר את זה, אוקיי? תזכרו את מה שאני אומר, הסרט הזה ייזכר בתור אחד הסרטים הכי גדולים של העשור, אוקיי? שנות ה-20, אחד הסרטים הכי גדולים שהיו בהם. אוקיי, בוא תגיד לי מה הבדיחה שהכי נהנית ממנה. היו מלא בדיחות שנהנתי מהן, אבל כנראה הבדיחה... קודם כל הסרט היה נורא מודע לעצמו. כלומר, הסרט, נגיד היה את הקטע שברבי אמרה, אני כבר לא יפה יותר, ובלה. נו, זה. ואיך קוראים לשחקנית, תזכיר לי? אין לי מושג, משהו רובי, נראה לי. רובי, כן, משהו רובי. אומרים, פתאום יש הערה מהבמאי של הסרט. הערה, כנראה השחקנית הזאת לא מתאימה לשחק את הסרט. כי זאת ידועה בתור אחת השחקניות הכי יפות של הוליווד. כן. אז... מה התחלתי לומר? מה שהתחלת לומר שזה היה אחת השחקניות הכי יפות שיש בהוליווד. עכשיו עוד משהו שאתם... קוראים לה מרגו רובי. זה השם של השחקנית. אמרתי לך שזה משהו נכון. רובי. עכשיו, השחקן של קן בהתחלה לא רצה לשחק את קן, למי שלא יודע. נו. ואז מרגו רובי, אגב, מרגו רובי הייתה כמעט על גבול הבמאית של הסרט, כי הרבה מאוד מהחלקים שהתסריט היא כתבה, והיא עשתה מלא דברים חשובים בשביל הסרט הזה, חוץ מסתם לשחק את ברבי. היא הוציאה על זה כסף, בוא נגיד? נראה לי שכן, אני בטוח שכן. עכשיו, כשהיא ניסתה לשכנע את קן, אז היא אמרה לו, יודע מה? תבוא לשחק וכל יום אני אתן לך מתנה אחת אחרת. אוקיי? ובאמת כל יום בסט של הצילומים... כן, קראתי על זה גם. כל יום בסט צילומים, אז הביאו לו מתנה אחת אחרת. בסוף הוא הביא את המתנות האלה לילדה שלו. ככה הבנתי. בכל מקרה, מה שאני רציתי לומר, זה וואי, שכחתי. אגב, אתם יודעים שהיה מחסור? קודם כל, הסט של הסרט הוא מדהים. כאילו, הסט של ברבילנד, איך שהיא נראית. אתם יודעים שהם בנו את כל זה באמת, זה לא שהם יצרו ב-CGI את כל הבתים האלה. שזה כבר פרק אחד, מה שדברנו על אפקט פרטי וכל ה-CGI. אפקטים פרקטיים, נכון. כן. שעכשיו, אנחנו נדבר יותר על אפקטים פרקטיים בסרט, כשנדבר על אופנהיימר, אם נדבר. לא, אופנהיימר לא נדבר, זה בכל זאת. לא יודע, נראה. אבל אופנהיימר יש הרבה מה לדבר על אפקטים פרקטיים, אבל כרגע זה לא פרק על אופנהיימר. אז אתם יודעים שבגלל שבנו את הסט הזה עם כל כך הרבה צבע ורוד, היה מחסור בעולם בצבע הוורוד. אוקיי, אתה ממציא את זה וזה ברור. לא ממציא את זה, נשבע לך. תבדוק את זה. בגלל שזה סט ענק. נתן. ואתה ראית פעם בית שבנוי כולו בוורוד? לא, אבל אני מכיר. קודם כל, בוא נגיד איך קוראים למקום הזה? דיסנילנד. באמריקה כמובן יש את הבית של ברבי. בדיסני... יש את הבית של ברבי בדיסנילנד. את זה אני לא יודע, אתה לא צריך לצעוק אגב. ושמה זה פשוט בית ברבי אחד גדול. אז לא נראה לי שבגלל זה יחסר הצבע תבדוק את זה אחר כך באינטרנט. יודע מה? אני עכשיו... אוקיי, טעות שלי. תאמין לכל דבר שאני אומר, מוישי, לדברים שאני אומר יש הסמכה. אוקיי? מה? אבל זה כולה סט של סרט. אבל זה סט ענק, זה סט מטורף, וכל הסט הזה בנוי בצבע ורוד, ויש גם את התלבושות, ויש גם את הסט, אל תשכח שהמנהלים, שגם שם היה בוורוד. לא כל הברביות שם לבושות בצבע ורוד, סליחה. רובן. לא רובן. רובן, ברור שרובן. אולי בצנה שכולם מתאספות נגד הקנים, שכולם אפשר חלוקים לוורודים. הקטע הוא שכל הסרט הזה מלא בצבע הוורוד, ובגלל זה המוטו של ברבי. זה הצבע המזוהה איתה, כן. ובגלל זה, אז באמת אזל הצבע הוורוד בעולם. כי הוא לא אזל, אבל היה מחסור רציני.
ומי שמאמין לי שיבדוק באינטרנט כמו שהיה עם שיאלק אגב, אם אתה זוכר בפרק הראשון שלנו. כן. שאתה לא האמנת לי שזה נכון, וזה נכון. אבל שם לא בדקנו את זה פה במקום. כן, נכון. שם אני הוכחתי לך לפני זה, אבל... בקיצור, ברבי סרט מדהים, באמת סרט מדהים. עם הרבה מסקנות שיוצאות מהסרט הזה. עכשיו, אני רוצה רגע אחד לדבר על ההייט שהסרט הזה קיבל. מלא אנשים שנאו אותו. למה? בגלל שאומרים שהסרט הזה מלא בשנאת גברים. אבל זה מלא גם בשנאת נשים, שנאת גברים, שנאה שכל זהו, אז לדעתי, הסרט מתחלק ל3 חלקים. החלק הראשון זה באמת על כל העניין, על כל הצרות שיש לנשים בעולם הזה. עם כל מיני דברים שמצפים מהן להיראות יפות וכאלה. השליש השני של הסרט מדבר על בעיות של גברים. כמו על הקטע של דימוי עצמי. שהרבה מאוד גברים מרגישים שאם אין להם את הבחורה שלהם, את החברה, אז הם לא שווים כלום. נכון, אבל... על זה בעצם אבל כן... זה לא אחד מול השני. זה או שזה בהרגשה עצמית, שאין לי כלום. נכון, זה הכל מדבר על איך אנחנו תופסים את עצמנו. או גברים תמיד צריכים להיות מאוד מאוד גברים כדי להוכיח שהם שווים משהו. ואסור להם לדוגמה להראות רגשות. וכמובן בסוף הסרט הבנות מתעלות על הגברים, כמו כל סרט של העצמה נשית. אבל זה הקטע, זה לא סרט של העצמה נשית בכלל. זה סרט העצמה לשני הכיוונים. אמנם עם דגש על העצמה נשית, כי אין מה לעשות. בואו נודה בזה, אנחנו חיים בעולם לא מושלם. נכון. בעולם שיש בו, כמו שכן אמר, עדיין רמות מסוימות של פטריארכיה. אוקיי? לא נפרט, בסדר. אז כן, ברור שכשיש סרט שמדבר על זה שכל מין מקבל איזה שהם כפות מהחברה, אז הוא התמקד במין הנשי, כי המין הנשי מקבל הרבה יותר כפות, ועל זה אין ויכוח מאף אחד. תכלס. אבל הוא כן דיבר גם על כפות שמקבלים גברים, ובסוף הסרט, עכשיו נגיע לשליש השלישי והאחרון של הסרט, שזה הקטע שבו ברבי מדברת עם האישה המבוגרת. שזה כמובן... היוצרת של ברבי. ברבי, איך קראו לה בסרט? קראו לה נראה לי לא בטוח. לא. לא, הבת שלה קראו לה ברברה. כן, ברברה, ידעתי. והיא קראה לברבי על שמה. היא היוצרת של ברבי בעצם. ובחלק השלישי זה דיבר על בעיות שיש לכולנו כבני אדם. בלי קשר לבן, בת או whatever. זה... קיצור, אז לכן אני מחלק את הסרט ל3 חלקים. בעיות של בנות, בעיות של בנים, בעיות של כל האנשים. בלי קשר. כן. וזה מה שאני נורא אהבתי בסרט. אגב, אם אנחנו שוב חוזרים לאישה המבוגרת, אז יש סצנה בסרט שברבי רואה אותה בפעם הראשונה, וזה בעצם הפעם הראשונה שהיא רואה אישה עם קמטים. שים לב שבברבילנד כולם צעירים, אין אף אחד זקן. נכון. וכשהיא רואה אישה עם קמטים, אז הדבר הראשון שהיא אומרת זה, וואו, איזה יפה את. היא לא נגאלת. וזו סצנה מדהימה בעיניי. כי זה בעצם מראה שלהיות צעירים זה לא מה שהופך אותך ליפה. אוקיי? וזה גם מראה ברבי, זה גם הרבה מאוד סרט התבגרות. כי כשברבי נמצאת בברבילנד, היא בעצם כמו ילדה קטנה, והיא שמחה, וכל העולם שלה ורוד וזה. ושמתבגרים רואים כמה העולם קטלני. והעולם לא שווה, ויש בעיות בו. ובעצם... יש חלקים שהעולם חזר. אנחנו רואים שילדים קטנים, כשהם רואים בן אדם זקן, הם לא רואים אותו כמכוער אוטומטית. זה דברים שהחברה מתנה לנו, שבן אדם שיש לו קמטים הוא בן אדם לא יפה, בן אדם שאין לו קמטים הוא בן אדם יפה. וזה לא בהכרח נכון. זה פשוט נקודת ההשקפה שהחברה לימדה אותנו להסתכל על העולם. וזה משהו שאני נורא אהבתי בסרט. עכשיו, אנחנו מקווים להוציא, בואו נחזור רגע לדבר על הפודקאסט, אנחנו מקווים להוציא בפודקאסט הבא על מה שדיברנו בפודקאסט שעבר. כן, על האיש הירוק. האיש הכחול או הירוק? הירוק. זה היה אמור להיות בפרק של היום, אבל כיוון שראינו את ברבי אז דחינו את זה לשבוע הבא. וגם כן, תודה רבה לכל מי שצופה
ואם יש לכם עוד דברים אגב, טובים על ברבי, שנייה, אם יש לכם עוד דברים טובים בברבי, תכתבו לנו בתגובות. כן, אם יש לכם כל מיני דברים שאתם רוצים שנגיד בפרק הבא, פשוט תכתבו בתגובות ואנחנו נדבר עליהם. אנחנו אולי אפילו נאמר את השם שלכם. טוב, מה רצית? ושכחנו לבקש את זה בפרקים הקודמים, כי אנחנו כאלה צנועים וענבים, אבל פרגנו ככה בלייק, אני אמרתי את זה לפני 5 שנים. בסאב, אתם יודעים, בכל הדברים. אתה מעלה דברים כאלו ביוטיוב ואתה לא יודע איך... כן, מה אני אעשה? נו, פשוט פרגנו בחייכם. יאללה, זה כלום. זה היה פודקאסט, דבר שלא ידעתם. תעקבו אחרינו, יש לנו פרקים מעניינים. אני יכול לסיים את זה? כן, אנחנו נוציא פרק כל שבוע. זה היה פודקאסט של דבר שלא ידעתם. תודה רבה ולהתראות. ביי. ביי ביי.